ככה אני אציג את עצמי, אני מורה לפיתוח קול, שעובדת בחיפה ועובדת עם זמרים וחובבנים ונוער וילדים, גם על הבעה בשירה, על רגש, וגם באמת עוזרת לזמרים לקבל טכניקה טובה. אז נמצאת איתנו שיר בודק, שירת מיקרופון פתוח. היי. היי, מה נשמע? בסדר גמור. יופי. אז שירי זמרת, בוגרת להקה צבאית, מוזיקאית, שנמצאת בהכשרה למשחק ומחזות זמר. ושירי תפתח בחמש דקות של תיאור החוויה שלה כזמרת פעילה, עם בעיות כרוניות, איך מתמודדים, ומה הן הרגשות שעלולים לעלות בזמן של התמודדות כזאת. ובמקביל אנחנו נציג מצגת עם כמה סיכומים רפואיים וקטעי וידאו שלפני ואחרי ניתוח. שיר, הרמה אלייך. אז היי לכולם. אני אנסה לתת ממש טעימה מכל מה שעברתי. הסיפור שלי בעצם מתחיל אי שם בגיל 11, כשהייתי בכיתה ו', הובחנתי עם שרידות כרונית ונזלות כרוניות שלא עברו, וההבחנה המדויקת הייתה מיתרים מעובים, שצרכו שינוי תזונתי, לאכול פחות דברים חומציים, בין היתר דברים כמו שתייה מוגזת או שוקולד, שבשביל ילדה בת 11 לשמוע את הדברים האלה זה מאוד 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 לא פשוט, וכאילו חורב עליה עולמה. ככה עד גיל 16 נשארתי עם איזושהי צרידות ונזלות כרוניות. בגיל 16 הוחלט שהדבר הנכון לעשות באותו רגע זה לעשות ניתוח אישור מחיצה באף, פס ושקדים, הוצאת שקדים. הניתוח אמנם עזר לנזלות, אבל משום מה גרם לזה שיש יותר לחות ושיעולים. ובתור מישהי שרצתה להמשיך לשיר, אז חיפשתי עוד כל מיני פתרונות ואיך להמשיך לחיות עם הדבר הזה אחרי שעשיתי ניתוח וזה לא ממש עזר. הגעתי לדבר הזה שנקרא שתיקה, שדובר עליו רבות לפניי. תרופת פלא, בשבילי זה היה ממש תרופה, כי אני לא השתמשתי בקול שלי, ואז בעצם לא היה לי שום כאב לדבר ולשיר, וגם שמרתי על המיתרים שלי, ופה יש נקודה אבל ממש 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 חשובה, שלמדתי רק עם הזמן, שזו לא תרופה לאורך זמן, זאת אומרת, זה מקל, אבל זה ממש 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 לא פתרון. ואחרי שהשתמשתי בכלי הזה שנקרא שתיקה, ועשיתי איזשהו שינוי תזונתי נוסף שניסיתי, הגעתי ללהקה צבאית. מה ששונה במסגרת הזו, משאר המסגרות שהייתי בהן, היה שזו מסגרת צבאית. זאת אומרת, שאני לא יכולה כמו בשאר המסגרות שהייתי בהן, פשוט לומר, אני לא מרגישה שאני יכולה לעשות את זה היום, אני יכולה רק לסמן, זה הכלי שלי, זה מה שמצפים ממני לעשות. והרבה פעמים מצאתי את עצמי פשוט עולה לבמה, גם כשכואב לי וצריכה לשיר. באותה תקופה, וזה גם רלוונטי לתקופה של התיכון, זה היה ממש לעשות איזושהי בחירה כזו, זה מרגיש שהגוף שלך הוא נותן לך 20%, הקול שלך, את צריכה לבחור על מה את מוציאה את זה, את לא יכולה גם לשבת היום עם חברה בבית קפה, לצורך העניין, ומחר לשיר, כי את, אם תעשי את זה, מחר פשוט יכאב לך. אז המון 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 ויתורים שממש ממש סוקלים, לא לילדה בגיל ההתבגרות, וכנראה גם לא לבן אדם בכלל. וכל המצב הזה גרם לזה שהייתה לי איזושהי דלקת אקוטית במיתרי אלכוהול, יותר מהרגיל, גם הרגשתי בתקופה הזאת שאפילו יותר קשה לי וכואב לי לדבר מהכאב שהיה לי בדרך כלל. ככה הגעתי בעצם להרמת המופלאה, שהפנתה אותי לצוות מדהים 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 שכולו נמצא כרגע בפאנל, שזו דוקטור טלי לנדאו, יעקב ליברמן, שהיה בקשר ישיר עם מרקוס בגרמניה, דוקטור מרקוס בגרמניה. ועם הזמן, מה שהסתמן כדבר הנכון היה לעשות ניתוח נוסף,
היה לי סינוציטיס כרוני, ממש ניסינו לעשות הכל כדי להימנע מזה, וגם אני מאוד מאוד פחדתי מללכת לניתוח שוב, אחרי שכבר עשיתי אחד והוא נכשל, ומה זה, והדבר שזה עושה נפשית, זה מאוד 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 לא קל, אבל החלטנו שזה הדבר הנכון, ואכן עשיתי בסופו של דבר ניתוח, אצל דוקטור מרגוליס, לא ישר זה עבר, כל העניין הזה של חוץ וצרידות, חודש אחרי השתחררתי, עדיין היו לחות ועדיין הייתה צרידות, וככה הגעתי גם לקלינאית תקשורת שגם נמצאת כאן, שקוראים לה דנה לוי, שדנה, הנקודה שחשוב לי לומר עליה, שהיא ידעה באופן מקסים לתת משקל מאוד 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 חשוב למה שחוויתי, שלום, למה שחוויתי במהלך כל התקופה הזו של 10 שנים, וידע לתת לזה את המקום הנפשי שיש לזה, וככה אחרי כמה חודשים של טיפול עם צוות מקיף, כמו שדיברו כבר לפניי המון המון אנשים, הקשבה לגוף, תמונה נכונה וניתוח, הצלחתי אחרי כמה חודשים ממש ממש טובים, כמעט 30 שנה אחרי הניתוח, הלכות פשוט התחילו לאט לאט להיעלם. את מדברת על ניתוח בסינוסים, נכון? נכון. כן, כן. ניתוח בסינוסים. כן. עברתי 2, אז הניתוח השני. כל הזמן הזה אני חושבת שחיכיתי שיבוא מומחה ויגיד לי, זאת הבעיה, זה הפתרון, ייתן לי תרופה וזה יעבור. ועם הזמן למדתי להבין שבעיה, הבעיה שלי ספציפית ובעיות בכללי, יש להם הרבה הרבה יותר רבדים והם הרבה הרבה יותר עמוקות. ואצלי, ספציפית, מה שקרה כנראה זה באמת שהייתה את הבעיה בסינוסים, היה את העניין של תזונה שצריך לשנות, מבנה מיתרים מסוים, שפשוט זה המבנה שלו, של המיתרים שלי, והמצב הנפשי שכל הדבר הזה הוביל אליו, כי אני, זה היה מאוד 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 לא פשוט, כי זה ממש אכזבות אחרי אכזבות, והשתפרות, ואז שוב המחזבה, זה ממש ממש לא קל. מי שצופה בנו ויש לו בעיות קוליות, אחד הדברים שאני הכי סניתי לעשות זה, שהכי סניתי לשמוע זה שיגידו לי, אל תתיישי, אבל הנה אני הופכת לקישה של עצמי ואומרת, אל תתיישו. ושלושה דברים, ובזה אני אסיים, שאני רוצה להגיד לכם, ושאני למדתי מכל הדבר הזה, זה דבר ראשון, תקיפו את עצמכם בסביבה תומכת, תסבירו לאנשים שסביבכם מה הבעיה, תדברו על הבעיה, זה כל כך חשוב לדבר עליה ולא להתבייש בה, כי יש איזו בושה כזה, כאילו הגוף שלך בוגד בך, אבל תדברו על זה, תסבירו לאנשים סביבכם מה אתם צריכים, יהיה להם הרבה הרבה יותר קל להתחשב בכם ולעזור לכם, תחתאו. אני יודעת שלפעמים צריך לעשות, לא ללכת למסיבות, לשמור על הכל, לא לאכול דברים מסוימים, תחתאו, שצריך, שאפשר, כי המניעה הזאת, המניעה לגמרי גורמת לאיזושהי תחושה שאתם חיים באיזה כלא, וזה מאוד מאוד חשוב גם לדעת לשחרר, והדבר האחרון והכי חשוב, זה תקשיבו לעצמכם ותקשיבו לגוף שלכם. מומחים הם דבר מדהים, והם תמיד תמיד רוצים לעזור, אבל הם לא אלוהים, והם גם לא תמיד יכולים להבין את מה שאתם מרגישים. פשוט תקשיבו לעצמכם ולגוף שלכם, וזהו. תודה רבה שיר על השיתוף, אני מאוד מעריכה את זה. תודה לכם. אני רוצה לפנות עכשיו שאלה לדנה לוי, שהיא קלינאית תקשורת שמתמחה בשיקום הקול, מנהלת פורום אודות הקול, מאגד אנשים המתעניינים בקול, ועובדת בבית חולים כרמל ומטפלת בשיקום קול ובליעה במטופלי סרטן ראש וצוואר. כקליניאית שעבדה עם שיר, מה הדברים החשובים שיש לך להוסיף ולתת במקרים מורכבים כאלה, ואיפה את מרגישה שמתקיימים הגבולות בין מה שמורה לפיתוח קול יכול לסייע, במיוחד בעניינים של כאב, מאמץ, אינוחות וחשש לפציעות, אם יש איזה נורות עזרה חשובות ואיך אפשר באמת לשחרר לחץ במיתרים. אז קודם כל, ערב טוב לשיר, קודם כל, אהלן, זה כיף לראות אותך.
וערב טוב לכל המורות של בית ספר רימון, אני בוגרת של בית ספר רימון, מאוד לראות אתכם, ובמיוחד את תמי קצין, המורה שלי לפיתוח קול, שכתבה ספר נהדר, לעלות אוקטבה שהוא פשוט ספר נהדר, ואני ממליצה עליו בכל פה. אז אני רוצה לספר קצת שבעצם שיר הגיע אליי בהפניית הרמת, בתודה הרמת. עם בעצם מין הבחנה, היה מאוד מאוד קשה לשים את האצבע על ההבחנה, כי הייתה פה שאלה מולטי-פקטוריאלית, זאת אומרת, רופאים שונים, ובעצם מתוך איזשהו רצון מאוד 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 גדול, למצוא את מקור הקושי. אני יודעת שאצל טלי לנדר זמר, דוקטור זמר, היה איזשהו חשד לסולקוס. עם אולי שאלה לגבי ווב. אני יודעת שאצל דוקטור יונתן לב, שגם היית אצלו שיר, הייתה שאלה של לא היה מבט על, נגיד, שלא ראו בבדיקה מעורבות של מיתרים מדומים, שלחצו נגיד, אבל כן הייתה שאלה של anterior posterior squeeze, כן? הייתה איזושהי שאלה לגבי constriction, שלא ידענו להגיד עליה האם זה נכון או לא נכון, הייתה איזו שאלה לגבי אטרופיה, איזושהי הדלדלות של הרקמה של המיתר, לא היה ברור, ההבחנה הייתה, לא הצלח, הצוות ניסה ובהחלט, בהחלט עשה מאמץ אמיתי, אבל באמת ההבחנה הייתה עדיין בבירור, ועדיין שיר הייתה צריכה להמשיך לעשות איזשהו תהליך של בירור, ולכל אורך הדרך, אני יודעת שזה דבר שמאוד, בעצם זה מחזיר אותנו לעבודת צוות המאוד מאוד אמיתית של כולנו, וזה שאנחנו אחד נותן לשני את המידע שהוא צריך, וכמו שהצוות הרפואי היה בסימן שאלה מאוד גדול, כי כדי לברר לגבי סולפוס, צריך לעשות ברור בהרדמה. כן? וכדי לדעת האם ההידלדלות הזאת ברקמה היא עניין של זווית של המצלמה, זה מחייב איזשהו המשך ברור, וגם לגבי anterior posterior squeeze, הלחץ הזה, זה לא דבר חד משמעי מבחינת היכולת לראות את זה, כמו זאת אומרת, באמת זה מצריך איזושהי הסתכלות ממושכת לאורך זמן, איזשהו תהליך שמטופלת או מטופל עוברים לאורך זמן, אז ככה בעצם גם שיר הגיע גם אליי, כמו אל שאר צוות, הצוות הרפואי, והיה איזשהו סימן שאלה מאוד גדול, והיו המון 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 מרכיבים, היה קוצר נשימה, הייתה לך חוזרת, post-nasal drip, טפטוף אחורי, היה כחכוח מרובה, היו כאבים בגרון, היה רפלוקס, הכל, בעצם העבודה שלנו עוד הרבה הרבה לפני שהתחלנו לעבוד על הדבר עצמו, היה איזשהו צורך אמיתי להפריד, לעשות איזושהי הפרדה של כל הפקטורים, ולנסות להתחיל לעשות איזשהו סדר, עם שעות שינה, ועם טיפול, איזשהו טיפול סביבתי שיהיה קצת באמת יותר עוטף, כמו ששיר אמר, כי באמת, הטיפול הסביבתי לא של הצוות הכוונה, אלא של הרגלי היומיום והעבודה, כי הצוות אכן היה מאוד מאוד עוטף. את רוצה אולי לענות גם על השאלה השנייה, של באמת איפה הגבול בין מורה לפיתוח קול, בעניינים של תואב ומאמץ? בהחלט. אז אני אגיד שבעצם השיתוף פעולה, וגם התפקיד של המורים, וגם התפקיד של כולנו פה, זה באמת, א', כשפונים לקלינאי תקשורת, אם זה זמרים, אז אני ממליצה שלקלינאי תקשורת יהיה איזשהו רקע של עבודה עם שירה, כי זה קלינאי תקשורת שעובדים עם קול, צריכים גם את הנדבך הנוסף הזה של ההתייחסות לשירה, זו דעתי בכל אופן. אני כן, בשנתיים האלה שלא ראיתי את שיר, אני עשיתי איזושהי דרך של עבודה, של חציית הגבולות, כמו שמורים לפיתוח קול חוצים את ככה רוצים לקבל יותר ידע, אז גם קלינאי תקשורת רוצים לקבל יותר ידע באספקטים של שירה. והתוודעתי לאיזשהו שיח מאוד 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 אחר על פיתוח קול. אני חושבת שאם תמי, אם את דיברת על הנושא של לדבר באותם המונחים ולהתכנס לקיים איזשהו שיח שכולם מבינים אותו, אני התוודעתי לעבודה שנקראת Somatic Voice Work של גברת ג'יני לובטרי, שחלקכם אולי מכירים. היא מדברת על מונחים של function, בעצם התפקוד של מיתרי הקול, במונחים של vowel, volume ו-pitch, בצורה מרתקת בעיניי,
וכמובן שתמיד תמיד השיח הזה סביב power source filter וframe, זאת אומרת המקור שלה, של הכל, האוויר, התפקוד של המיתרים, הפילטר, המסלול הכל, והיציבה, body alignment, הם מרכיבים חשובים בעיניי. אז תהיה לך משותף. כן, תודה רבה, דנה. אוריה, אני יכול רק לחזק את מה שדנה אמרה, בבקשה, שאין משהו יותר טוב ממורה לפיתוח קול שיש ידע באנטומיה ופיזיולוגיה. אין משהו יותר טוב מקלינאי שמומחה בקול, שהוא יודע גם מוזיקה. רוב הקלינאים הטובים בתחום הקול, יש להם רקע במוזיקה. גם טוב מרופא, כמו הרופאים שמשתפים פה, שיש להם את ה... שהם עמוקים בתוך מיתרי הקול. יחד עם זה, אני חייב להגיד שזה גם נותן לנו את האפשרות לדעת מתי הגבול, ומתי להעביר את זה לקולגה השני. ולא לשכוח אף פעם שלרופא ולקלינאי יש רישיון ממשרד הבריאות ופיתוח מקצועי, אז ברגע שזה הופך להיות משהו פתולוגי, לדעתי מורה לפיתוח קול אחראי יעביר את זה ולא ייקח על עצמו לרפא ולהגיד אני יכול הכל. נכון, אני מסכימה איתך. תודה רבה, אריק. נמצאת איתנו דוקטור לימור בנימיני בן יאיש, שהיא רופאה מומחית להפרעות קול וגליעה במרפאה הקריה הרפואית רמב"ם. ואני רוצה להפנות אלייך, דוקטור לימור, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, מצוין, מה שלומך את? נהדר. אני רוצה להפנות אלייך שאלה לגבי muscle tension בדיספוניה. מה ההבדל בין מאמץ קולי ו-MTD, מה שזה נקרא בקיצור, ואם יצא שתלמיד בבדיקה לרינגולוגית מפעיל לחץ מאזור המיתרים המדומים, במקביל הוא מתלונן על כאבים, והם הולכים בצד אחד של הגרון, מהצריבה, ולא נמצאה פתולוגיה על המיתרים. האם זהו אבחון של muscle tension disorder, או שזה משהו רחב יותר? טוב, אז מסל לטנשן דיספוניה, למעשה זאת הכל, צרידות, בהיעדר ממצאים נוירולוגיים או ממצאים מבניים במיתרי הכל. עם זאת, חשוב לציין שבעצם מסל טנשן דיספוניה יכול להיות גילוי עקב ממצאים אחרים במיתרי הכל, למשל יבלות. במסל טנשן דיספוניה ישנו מתח שרירים גבוה, במנגנון של הפקות, גם בשרי הגרון הפנימיים והחיצוניים, וייתכן אפילו בשרירים של בית החזה והבטן. מה הגורמים למסל טנשן דיספוניה? קודם כל יש גורמים שטרס, חרדה, טראומה נפשית, ויכול להיות גם גורמים פיזיולוגיים, וביניהם רפלוקס, לרינגופרנגלית, בתופעה הזאת שהרפלוקס גורם להיפרטרופיה של מיתרי הקול המדומים, וזה מביא להתקרבותם אחד אל השני, וגם גורם כחכוכים מרובים, פציעה וכן גרום בגלל הפקת קול, דיבור בשירה וגם בבליעה. גורם נוסף שאנחנו מכירים, והוא אולי הגורם החשוב ביותר למסל טנשן דיספוניה, ספיגלוטומה, היווטרות של מרווח בין מיתרי הקול בעת דיבור ושירה. מחקר שנעשה השווה בין קבוצת מטופלים עם אי-ספיקה גלוטית עקב קבוצה של מטופלים בריאים, והמחקר הזה הראה שבקבוצת המחקר היה סיכוי פי 17 לאבחון של מסל טנשן דיספוניה בבדיקה של הרינגפיר. גורם נוסף שיכול להיות זה זיהום ויראלי, יכול להיות גם אלרגיה ופוסט נאזל דריפ, ממש כמו במקרה של שיר, שמגרה את הגרון לשירים, ובהמשך אני מבינה שידובר בנושא הזה, לא אחיב עליו. גם מאמץ קולי ניכר ומוגבר, גם הוא ידוע כמשהו שיכול לגרום מסל טנשפוניה, וגם אמר שזמרים שבעצם נותנים מאמץ מאוד מאוד גדול כשהמיתרים שלהם לא בנויים לזה, לוקח להם זמן רב בעצם לחזור לשירה נכונה. אז בעצם על מה אני יכולים מסל טנשפוניה? קודם כל, הסימפטום הראשון יכול להיות עייפות קולית.
יש איזשהו קושי שמתגבר לאורך היום, והוא החמור ביותר בשעות ערב. הכאב בזמן דיבור, והכאב הזה יכול להופיע גם בזמן בליעה, הכאב הזה יכול להיות חד-צדדי או דו-צדדי, יכול גם להקרין לאוזן. צרידות, מן הסתם, יכול להשתנות בחומתו, הכל לפעמים משתנה תוך כדי דיבור, יכול להיות קול נשפני ויכול להיות גם שבירות בקול. בזמרים, ברמים, זה הקטנה של מנעד הצלילים הווקלי. תלונה נוספת היא תחושת גלובוס בגרון. כאילו תקוע איזשהו כדור בגרון. עשו שחקר שעשה אושי בלתי מוסבר בבליעה. והתלונות שלהם בעיקר היו אינוחות בגרון בזמן בליעה וכחכוכים מרובים. בקרב הקבוצה הזאת, ב-75% מהמצם, muscle tension dysphonia. וסימפטום אחרון שלפעמים מתלוננים זה שיש קוצר נשימה בזמן דיבור. אז איך מאבחנים מה שנפון? ההבחנה נעשית כאן על ידי צוות. כפי שכבר נאמר קודם, צריך להיות רופא, לרינגולוג, שמומחה להפרעות כל יבידות, וכמובן אם מדובר באיזשהו קשר רציף, אם כן. סליחה, פשוט יש הרבה קטיעות, אז אם אנחנו נוכל באיזשהו דרך לתמצת את הנושא, ואולי אחר כך נוסיף לזה ונרחיב בדרך אחרת, פשוט כרגע השידור שלך קצת מקוטע, לצערי. רגע, אתם לא שומעים אותי? שומעים, אבל זה מדי פעם נקטע, ואז זה לא, אבל נתפספס. אז אני אסביר לכם, בקיצור, הבחנה היא משולבת של מנורת, אם מדובר בזמר, גם מורה לפיתוח קול, כמובן. קודם כל מתרשמים מהמטופל, הרבה פעמים זה אנשים שמדברים על הסוף, וכבר ממש נגמר האוויר, הרבה פעמים יש תנוחת צוואר לא תקינה, למשל צוואר שנוטה קדימה או ראש מורכן, ובדיקת הפוזינג גרון כולל מישוש שרירי הצוואר, לפעמים הגרון גבוה, לפעמים יש כאב ממש בזמן מישוש, והבדיקה היא במסטרובוסקופיה. לפי הבדיקה הלרינגוסקופית, נכתבו למעשה 3 קלסיפיקציות למאסל טנשספוניה, והכי נפוצה זה הקלסיפיקציה על שם קאופמן. כאשר הקלסיפיקציה הזאת חילקה בין השלבים הבאים, בשלב הראשון רווח בקונטורית, דרגה שנייה זה קירוב מיתרי הקול המדומים בזמן דיבור. הדרגה השלישית זה קיבוץ AP, זה אחורי, כפי שהיה חשוד אצל שיר, סופרגלוטי. והדרגה הרביעית זה בעצם כיסוי מלא של מיתרי הקול על ידי מיתרי הקול המדומים, מיתרים המדומים בדיבור. בגלל שיש קשר ברור בין אי ספיקה גלוטית למאסל טנשן דיסוניה, אפשר במקרים שמיתרי הקול האמיתיים מכוסים על ידי המדומים, חשוב לעשות בזמן הבדיקה unloading. לימור, אנחנו ממש ממש בקושי רב שומעים אותך, אז אנחנו רוצים כרגע באמת להודות לך על כל המידע שנתת, ואנחנו באמת נשתדל יותר מאוחר להכניס אותך בקטע של השאלות, בסדר? לימור? בסדר, תודה. אוקיי, אז ממש ממש תודה רבה ללימור. והייתי רוצה כרגע להפנות עוד שאלה לדוקטור אריאל רויטמן, אתה איתנו, המיקרופון שלך פתוח. דוקטור רויטמן? כן. אתה איתנו? כן, שומעים אותי. אז אני רוצה להציג אותך. אריאל רויטמן הוא רופא בכיר בלרינגולוג במחלקת אף אוזן גרון וניתוחי ראש וצוואר במרכז רפואי כרמל ובמרכז רפואי לין בחיפה.
אותך הייתי רוצה בבקשה לשאול על עניין של לך, האם יתר לך זאת בעיה אמיתית, האם זה קשור לריפלוקס או לא בהכרח, והאם פוסט נזל דריפ זו הבחנה של לך אחורית, ועל מבנה מערכת הכל, האם יש מגבלות פיזיות שימנעו ממישהו לשיר? בוא ננסה לענות על השאלה הזאת ונראה איך נתקדם. אוקיי, אני רק רוצה לוודא שכולם שומעים אותי. כן, שומעים אותך מעולה. בסדר, גמור, יופי. אז לך היא בעיה אמיתית. לך בתיבת הכל יכולה להיות בעיה גבוהה או אינטרמיטנטית, באה והולכת, ויכולה להעיד על מגוון הפרעות בסיסיות. הסיבות העיקריות זה היעדר הידרציה מספקת, כפי שכבר דיברו לפניי, יכולה להיות בעיה אפית, בעיה רעתית או ריפלוקס, בעצם שכבה דקה של לך או של מוקוס בלארינקס בתיבת הקול נדרשת לשמירה על מיתרי קול בריאים. הריר הזה הוא דליל וצלול בניגוד לריר האטום וסמיך שמצטבר בקרב חולים עם הפרעות קוליות. הצטברות ריר מתרחשת על מנת להגן על הלארינקס, על תיבת הקול, והיא נחשבת גם כחלק מתהליך הריפוי. הלכה בחמות מוגברת יכולה לגרום בעצם לחולים להשתעל או לקחקח כדי לנקות את הריר, וזה עלול להתקדם למעגל מזיק, מה שנקרא vicious cycle, של שיעול תורדני וניקוי גרון, וזה עלול לגרום לבצקת במיתרי הקול, ללקוחות גזירה וחיכוך, ולטראומה קולית חוזרת ונשנית, ובעצם ככה להנציח את ההפרעה הקולית. וחלק מהותי בטיפול ובמניעה הוא שמירה על היגיינה קולית, כמו שכבר דיברו לפניי, שזה הידרציה, שתייה מרובה, והסבר לגבי הפסקה של הרגלי התנהגות לא נכונים, וצריך בעצם לקדם כל מיני התנהגויות אלטרנטיביות שנחשבות כפחות מזיקות, כדי לספק למטופל איזשהו תחליף לאלו שנחשבות כמזיקות, ופה בעצם זה מצטרף לטיפול המולטי-דיסציפלינרי, גם של רופאים, לרינגולוגים, ביחד ובקשר הדוק מאוד עם קליני תקשורת ועם מורים ומורות לפיתוח קול. שמירה על הידרציה ושתייה בחמות מספקת היא חשובה מאוד, היא הכרחית במה שנקרא professional voice users. דבר מעניין בנוגע למוקוס על גבי מיתרי הקול בזמן בדיקה לרינקוסקופית, היא שלפעמים המוקוס יכול להצטבר על גבי נגעים מיקרוסקופיים ולרמוז שקיימת בעיה באזור, וזה באמת היה גם אפשר לראות בצורה מסוימת גם בבדיקה הלרינגוסקופית של שיר, למי שהצליח לראות בווידאו שהעברתם. לך בכמות מוגברת בלארינקס לא מידע בהכרח על ריפלוקס. קיימים מטופלים רבים שמתייצגים הפרעת קול, ולאחר ברור מהיר מתברר שיש להם סינוסית איסכונית, והנזלת בעצם ניגרת בחלק האחורי של הגרון, והיא מגרה את דבת הקול וגורמת לצרידות ולתחושת לך בגרון. בעצם פוסט נזל דריפ זה למעשה תיאור של הממצא בבדיקה ולא מחלה או הבחנה לכשעצמה. ואם כבר הזכרת ריפלוקס, אז ריפלוקס זה בעצם החזר של תחולת קיבה מהוושת, זה יכול גם להגיע ולגרות את תיבת הקול ולגרום לבעיות, ויש כל מיני ממצאים נוספים שיכולים להופיע בבדיקה של הלארינקס, במקרים של ריפלוקס, מורירית מגורה, בעיקר בחלק האחורי של תיבת הקול, עד כדי יצירת קיב או גרנולומה, שזה מעין נגע שנוצר משני לדלקת מקומית. מבחינת מגבלות שימנעו ממישהו לשיר, אני מקווה שיש לנו עוד 2-3 דקות לדבר על זה. יש לנו עוד 3 דקות, אתה יכול לענות על השאלה הזאת, או אולי על שאלה של מה ההשפעות של הפרעות בחללי תעודה על הכל, אז תבחר על מה לענות. אוקיי, אז בואו נדבר על תעודה, לפי דעתי זה יכול להיות משהו קצת יותר מעניין. ניתן לחלק את תהליך הפקת הכל לשלושה חלקים. למקור כוח, שזה בעצם הריאות שאחריות על מעבר האוויר כלפי מעלה, הלבר ויברציה, שזה תיבת הקול או מיתרי הקול, שאחראים על הפונציה ויצירת צליל, ותיבת תהודה שנוצרת בחלל הגרון, שזה כולל גם את הלארינקס, תיבת הקול, הפה והאף, והיא זו שיוצרת את המודיפיקציה הסופית של הקול, של הקול המגוון שלנו. בעצם כל פתולוגיה שמפריעה לתהליך הרגיל של אחד או יותר מהחלקים האלה יכולה לגרום לאיזשהו שינוי בקול.
התעודה של הכל נקבעת על ידי שני גורמים, מקור הכל ונתיב האוויר שבו הכל עובר. החלק העליון של תיבת הכל, מה שנקרא סופרגלוטיס, הלוע, החך, הלשון, השפתיים, חלל האף והסינוסים, כולם משמשים כתעודה, וכל שינוי בתצורה של המבנים האלה עשוי לגרום לשינויים מהותיים בתעודה הקולית. אחד מהגורמים החשובים לאיכות הדיבור, היא תעודה באף ובחללי הסינוסים, ושינוי בתעודה באזור הזה אפשר לסווג אותה להיפרנזליות או היפונזליות, שזה זרימה מוגברת או מופחתת של אוויר באף בהתאמה. זה בעצם משהו שגם שיר חוותה במהלך השנים שהיא סיפרה. דיבור היפונזלי עשוי להופיע אצל חולים עם חסימה אפית, כמו למשל כשאנחנו מצוננים או מנוזלים, אם קיימת איזושהי סטייה של מחיצת האף או אם יש פוליפים באף. דיבור היפרנזלי שכיח יותר במקרים של חך שסוע או איזושהי הפרעה בחך הרך בחלקו האחורי. חשוב להבין שגם פעולות כירורגיות באזורים האלה יכולים לגרום לשינוי בצורה דומה. ניתוח למשל לתיקון מחיצת האף או ניתוח אנדוסקופי של הסינוסים, שבו נחרטים פוליפים, יכולים לגרום לשינוי בצורה ובנפח תיבת התעודה. ודיבור היפרנזלי לאחר ניתוחים מסוג זה יכולים לגרום לאיזשהו שינוי בקול. שינוי הזה בקול יכול להיות זמני ולהשתפר עם הזמן, אבל חשוב גם לציין שינויים בתעודה ובקול כתוצאה מניתוחים כאלה, בדרך כלל חסרי משמעות באנשים שהם לא professional voice users, אבל כן יכולים להיות קריטיים אצל זמרים וזמרות. וזה בעצם מחזיר אותי לחלק השני של השאלה. יש גורמים רבים שמשפיעים על התעודה, ולעיתים מדובר בשינוי זמני, אבל לעיתים גם בשינוי קבוע, כמו למשל במקרים יותר מורכבים של קליטת גידול בלוע בחלל הפה, דבר שמשאיר שם חסר משמעותי וקבוע, ולמעשה על הרופא והמנתח לדון בכל מקרה לגופו. אוקיי. טוב, אז תודה רבה, דוקטור אריאל רויטמן. ואני חושבת שככה זמננו הסתיים, ואני אחזיר את השרביט לעידן ליברמן. אז באמת תודה לכל המומחים מפאנל הצפון, לדנה הלוי, לדוקטור לימור בנימיני ולדוקטור אריאל רויטמן. תודה רבה. תודה רבה. תודה, אוריה, תודה. תודה רבה לאוריה ולכל המשתתפים. היה ממש ממש נהדר. אמרתי, אם אני לא טועה, אנחנו עוברים לפאנל האחרון.